עכשיו אנחנו ברגע של השמחה הכי גדולה של כל השנה. למה? איך זה מגיע? כתוב, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. עד מתי מרבים בשמחה? עד ראש חודש אב. כל יום אסופים שמחה. אז חצי שנה עכשיו רק הרבנו בשמחה. עכשיו קצת ממעטים בזה. זה באמת, הבני שחר כותב שכתוב ניסן, שזה חודש של גאולה, אז כתוב בתורה, איך התורה קוראת לניסן? חודש האביב. הוא אומר, אביב זה אב קטן. שבשורש אב, אב הוא חודש מאוד גבוה, השורש שלו. אולי את השם, אז קצת, חשבנו לך להגיד, קצת להזכיר את זה, אז נגיד את זה. אב זה מרמז, כל חודש יש לו הערה רוחנית מיוחדת שמירה, שמות קדושים ובחינות מיוחדות שמירות בו. רבנו הרים מסביר גם את כל חודש וחודש את הבחינה שלו. חודש אב הוא כנגד ספירה שנקראת אבא. אבא זה ספירה מאוד גבוהה, זה כנגד החוכמה העליונה, אם היא מירה. והקדוש ברוך הוא משפיע לנו את החוכמה. אבל באיזה אופן הוא משפיע לנו את החוכמה? השאלה שאני שואלים באיזה אופן, הכוונה שכל השפעה שיורדת מת השם אלינו, חייבת שיהיה לה איזה כלי ודרך וצינור שהיא תצטמצם ותגיע אלינו. זאת אומרת, הדברים, הקדוש ברוך הוא כל יכול. הוא יכול באין סוף דרכים להוריד לנו את כל מה שהוא רוצה. הוא גם לא צריך אמצעים. הוא בעצמו קבע שיהיה אמצעים. זה בעצם המצוות. לדוגמה, אם אנחנו לוקחים את המצוות תפילין, אז כמה פרטים ודקדוקי הלכות יש בתפילין, שאיך לכתוב בדיוק את האותיות ואיך לאבד את האורות. עכשיו, אם אדם משנה בהרבה הלכות של התפילין, אז זה לא תפילין, זה פסול. לדוגמה, יש שיטה שאם אין לה אות יוד עוקץ, זה מה שנקרא עוקץ של אות יוד, אז התפילין פסולות. יש בזה מחלוקת. אבל לפי אשכנזים, עוקץ, זה נקרא עוקץ דרבנו תם. עוקץ קטן ביוד, חסר, אז התפילין פסולות. עכשיו, מה עושה מצוות תפילין? מצוות תפילין נותנת מוכין לאדם לחשוב. אם אנחנו רוצים, בצורה הפשוטה ביותר, זה כמו כדורי מרץ לחשוב טוב, תפילין. לכן אנחנו אומרים, כשאנחנו מניחים את התפילין, אנחנו אומרים, למען תהיה תורת השם בפיך. כי על ידי מצוות תפילין אנחנו יכולים ללמוד תורה. עכשיו, אדם יכול גם ללמוד, יכול לנסות ללמוד תורה גם בלי תפילין. הוא יוכל ללמוד תורה, אבל זה לא דומה. ברגע שהוא מניח תפילין, בבוקר זה בחינה אחרת לגמרי. למה? זה הדרך שהקדוש ברוך הוא קבע שהבחינה של היכולת ללמוד תורה, לזכך את המוח, ללמוד תורה, זה נעשה על ידי מצוות תפילין. לדוגמה, ציצית, אז זה בחינת המקיפים. זה נקרא, הציצית זה נקרא בחינת המקיפים. אז האדם כמו סוכה, יש קשר בין ציצית לסוכה. אבל ברגע שאדם מניח מתעטף בתלית, תלית קטן, תלית גדול, אז הוא בעצם ממשיך עליו עכשיו כמו סוכה ששומרת עליו כל היום מהמצוות ציצית. וכל זה כמובן רבנו הרי מגלה את הדברים האלה. זה כתוב בזוהר, אבל הפירוט זה בשאר הכוונות של רבנו הרי, הוא מסביר כל מצווה, איך היא פועלת וכן הלאה. אז אין מצווה למעשה שלא מערכת שלמה. מערכת שלמה של בעצם, אם נקרא לזה ככה, מעין אינסטלציה רוחנית להמשיך שפע מלמעלה למטה. כל מצווה ומצווה יש לה את הפעולה המיוחדת שלה. אז העניין של אבא, זה, אמרנו, זה שורש החוכמה. זה חוכמה עליונה מאוד, אבא. ואלינו מגיע אלינו היום מהחוכמה של אבא, כשאנחנו זוכים לקבל מוכין בגדלות, זה ניצוצות קטנים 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 שמגיעים אלינו משם. כי ברגע שיפתח ושיהיה גאולה, יתחיל להיפתח, רק יתחיל להיפתח. יש מסך בין אבא לבין הבריאה, יש מסך. שיתחיל, המסך יתחיל להזדקך, ואז ככל שהוא יהיה יותר נקי, יותר זך, יותר אור יעבור מאבא. אז ילד קטן ילך בעזרת השם, ככה זה כתוב. יהיה נבואה בקטנים.
אז מה יהיו, איפה הגדולים יהיו? זה אנחנו אפילו לא יכולים, ילד קטן ילך לתלמוד תורה, בעזרת השם יבוא משיח, יכול להיות שזה כבר יהיה מחר, נכון למחר, ילד ילך לתלמוד תורה בבוקר, אז כל הדרך הוא יראה שמות קדושים, הוא יעשה ייחודים בשמות קדושים כל הדרך, מהבית שלו עד שהוא יגיע לתלמוד תורה. אז יפתח כזה דעת כמים לים מכסים. אז זה כשיפתח אור החוכמה העליונה. כל הצדיקים, כל התשוקה שלהם הייתה תמיד זה להשיג את החוכמה העליונה. ובאמת צדיקים גדולים, כל אחד לפי מה שהשיג, הם השיגו את החוכמה, ואז הם משפיעים אלינו את החוכמה. לכן הצדיק נקרא ממוצע. בספר של רבנו ארי, עץ חיים, שזה למעשה יסוד כל תורת הסוד, יש שם 50 שערים, זה מחולק ל-50 שערים, אז בשער מבית, אז רבנו ארי כותב את הלשון הזאת, אנחנו מדגישים שזה רבנו ארי אומר, לא איזה ברסלבר קם בבוקר עם השגה, זה לשון של רבנו ארי, אומר, הממוצע, הצדיק הוא ממוצע בין בורא לנברא. אז ששואלים, מה הכוונה ממוצע? הוא מעביר אלינו את האור האלוקי. זה מאוד קשור עכשיו לתורה שלנו שאנחנו לומדים, כי מרחמה מן האגם, שהצדיק הוא בעצם, האור האלוקי עובר אלינו דרך הצדיק. עכשיו יש כמה בחינות במה שהוא מאיר אלינו, ואחד הבחינות החשובות והיסודיות ביותר, את התורה, את החוכמה העליונה הוא מאיר לנו. לכן הצדיק בעצמו, והרבה הרבה רואים את זה בספרים הקדושים, שהצדיק נקרא יסוד אבא. אבא זה אור החוכמה העליונה. יסוד זה המשפיע מהחוכמה העליונה. לכן הצדיק נקרא יסוד אבא. בחודש אב זה חודש שמסוגל לגילוי החוכמה העליונה. וכך יתגלה לזה. וככה זה יהיה לעתיד לבוא. לכן עכשיו למעשה, לפי האמת, אנחנו עכשיו נמצאים בחול המועד. למה? למה אנחנו בחול המועד? כי י' ז' בתמוז יהיה יום טוב, ותשעה באב יהיה יום טוב, ויש שלוש שבועות של חול המועד בין י' ז' בתמוז לבין תשעה באב. זאת אומרת, זה ימים עם קדושה מאוד מאוד גבוהה, ובפרט תשעת הימים האלה. אז עכשיו, בראש חודש אב, מתחיל להאיר בעצם אור החוכמה העליונה, אור הבא, וכדי שאנחנו נוכל לקבל אותו, אנחנו לא יכולים, אין לנו כלים, אנחנו לא במדרגה לעבוד על עצם העבודה הזאת. לנו אין אפשרות. זה רק צדיקים מאוד גדולים יכולים לעבוד על אור החוכמה העליונה. אז מה העבודה שלנו בבחינה הזאת? ההתקשרות וההתבטלות לצדיק. על ידי שאנחנו מתבטלים לצדיק, כמו שרבנו אומר בתורה קכ"ט בחלק ראשון, ארץ אוכלת יושביה. שם הרבנו אומר, כשהאדם זוכה להתחבר עם הצדיק, אז הוא הופך להיות ממהותו של הצדיק. זאת אומרת, הצדיק מאיר בו את האור החוכמה העליונה. ואז פתאום האדם מקבל ממש שכל אחר לגמרי. ההתקשרות של הצדיק, האדם מקבל חוכמה והשגות אחרות לגמרי. אבל כדי שנזכה לזה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה על כל דבר ודבר יהיה עבודה, כי הקדוש ברוך הוא יכול להשפיע את הכל במתנת חינם, אבל הוא רוצה שאנחנו נעבוד. העבודה של חודש אב, שזה כנגד אבא, כנגד החוכמה העליונה, זה כפי ההתבטלות לצדיק. ואז כתוב ככה, בראש חודש מתחיל להעיר הספירות של הבא, של החוכמה העליונה. עכשיו זה כנגד הכתר, זה התחלת כל ההערה, זה השורש הכי גבוה של הספירות. לכן זה היורצייט היחידי בשנה שכתוב בתורה, זה ראש חודשיו. זה היורצייט של ראש חודשיו. של מי זה? אהרון הכהן. כי הכהן הגדול הוא כנגד הבא. הכהן הגדול הוא כנגד הבא, והכהן הגדול זה הראשון, שורש הכהנים הגדולים, זה כמובן אהרון. לכן התורה גילתה לנו, אין שום תאריך של פטירה של אף צדיק בתורה. לא של משה, לא של האבות, בחז"ל כן, אבל לא בזה, לא כתוב בתורה. יום הפטירה היחידי שכתוב בתורה זה של אהרון. באחד לחודש החמישי, אב זה נקרא חודש חמישי, כי מתחילים להיות החודשים מניסן. אז היום זה מאיר, היום זה מאיר השורש, זה נקרא כנגד הכתר,
וכל יום יורד ספירה, עד שאנחנו מגיעים לספירה התשיעית, היא נקראת יסוד. אז הספירה התשיעית זה יסוד, זה יסוד הבא, וזה שם עיקר ההתחברות וההתבטלות לצדיק. כל פעם שמתעורר העניין של יסוד הבא, אז מתעורר הנקודה אצלנו, הניסיון של התבטלות לצדיק, ולפי זה, אם אנחנו סופרים, היסוד זה התשיעי, אז אם אנחנו סופרים מראש חודש אב, מהכתר, 9 ספירות, אז מתי יוצא שיסוד הבא זה בעיקר מאיר? 9 באב זה בעיקר זה, מאיר העניין של הצדיק. לכן, היצרה שידע את הכוח הגדול של היום הזה, שהמרגלים חזרו, מה הוא עשה? אז הוא יצא, הוא הצליח לעורר מחלוקת כנגד משה רבנו. עכשיו, הוא היה חכם. זה לא הייתה מחלוקת, מחלוקת שמשה לא צדיק אמיתי. זה שימו, אם נתבונן בזה, נראה עד כמה שהיצרה הוא כל כך חזק בנקודה הזאת. הנחש שהיה הרום מכל חיית השדה. הוא לא טען שמשה רבנו זה לא צדיק אמיתי. אחר כך היה קורח, קורח כבר נפל לגמרי. בטעויות גדולות. אבל המרגלים לא באו ואמרו שמשה הוא לא מנהיג אמיתי וכן הלאה. הם לא טענו את הטענה הזאת. מה הם טענו? הם טענו, ופעם דיברנו על זה, שממקום של השגות מאוד גבוהות, היה להם השגות מאוד גבוהות. התורה מעידה, וראשי בני ישראל המה, בדור המדבר. זה היה שנה אחת אחרי מתן תורה. זה היה אב שבשנה השנייה של היציאה ממצרים. זה בסך הכל עבר שנה וחודשיים ממתן תורה. זאת אומרת, הם לפני שנה וחודשיים שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, וראו את גדולת זה, את גדולת משה רבנו. רק מה הם טענו? הם ראו את גודל המניעות של להיכנס לארץ ישראל. הם ראו שיש פה מניעות עצומות להיכנס לארץ ישראל, ודבר נוסף הם ראו שהם עדיין לא מוכנים לכניסה לארץ ישראל. הם ראו שהם עדיין לא... והם צדקו בזה. הם לא היו אנשים מדומיינים, המרגלים. הם צדקו בזה שבאמת עם ישראל עוד לא היה מוכן להיכנס לארץ ישראל. ואז הם באו וטענו למשה, משה, אנחנו מבוטלים אליך לגמרי. רק מה? משה, אתה מצד הגדולה שלך, אתה כל כך גדול שאתה לא רואה שאנחנו כל כך קטנים, אנחנו עוד לא יכולים להיכנס לארץ ישראל. מה אנחנו מבקשים? בוא נשאר במדבר, תלמד אותנו תורה, נעשה כל לילה התבודדות. ואז הם אמרו, לא כמו ברסלב, ברסלב מקילים בהתבודדות. במדבר אין בעיה של פרנסה, יש מן, יש סלב, כל יום יש שיעור תורה ממשה רבנו. אז הם אמרו, אנחנו נקום כל לילה חצות, שעתיים התבודדות. הם קיבלו לעצמם שעתיים התבודדות, הם אמרו למשה רבנו. רק אל תדחוק את השעה להיכנס לארץ ישראל. ברגע, בסדר, אז יש לכם השגות, וראיתם דברים מאוד, באמת הם ראו דברים רוחניים מאוד מאוד גבוהים, והם ראו שעוד לא הגיע הזמן של בירור ארץ ישראל. הם גם בזה, החידה כותב, גם בזה הם לא טעו, עוד לא הגיע. אחד הראיות שלהם הייתה, זה לא הראיה היחידה, אבל אחד הראיות, הרי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כמה זמן יהיה עם ישראל גר בארץ לא להם? בברית בין הבתרים אמר, ידוע תדע, כי גר יהיה אזרחה, בארץ לא להם, ועבדום ועינום 400 שנה. אז הם אמרו, בכמה שנים עם ישראל היה במצרים? ידוע, 210 שנים. הם ידעו שחסר עוד לגאולה, לתיקון השלם, להיכנס לארץ ישראל עוד 190 שנה. והחידה אומר, גם בזה הם צדקו. הם לא טעו, הם לא היו אנשים מדומיינים עם סברות זה. כל מה שהם אמרו זה היה אמת. לא הגיע הזמן, הם לא מוכנים, הם לא ראויים. עכשיו הם נכנסו לארץ ישראל, הם חוו את המלחמה הרוחנית שהולכת להיות בארץ ישראל. הם ראו שיש פה סטרחה נוראית בארץ ישראל. לכן כולם שואלים את השאלה, הם אמרו, לא נוכל לעלות כי חזק הוא ממנו. והגמרא במסכת סוטה אומרת, מה זה הפסוק הזה כי חזק הוא ממנו? חזק הוא יותר מהקדוש ברוך הוא. אז איך אתם מגיעים לכאלה סברות? אז הם לא התכוונו להגיד, הם ידעו שהקדוש ברוך הוא כל יכול, אלא הם אמרו, בסדר ההנהגה שהקדוש ברוך הוא קבע,
עוד לא הגיע הזמן להיכנס לארץ ישראל. לכן כביכול לא יהיה לנו סיוע מלמעלה. זה הכבל החזק ממנו. לא יהיה לנו סיוע. עכשיו, צריך לדעת, עד כאן הם צדקו לגמרי. אז אם הם כל כך צודקים, אז למה הקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד עליהם? והם מתו, ננשו במיטה על, על מה שהם הוציאו דיבת הארץ. אז לכאורה, איפה הטעות שלהם? כמו שאמרנו, לא היה שום דבר שהם לא אמרו דבר אמת. אז הכל זה יפה. באמת זה נכון, טוב ויפה. הם ראו מה שראו, השיגו מה שראו, היו בעלי רוח הקודש, הכל טוב ויפה. מה משה רבנו אמר? להיכנס. להיכנס. כל הטעות שלהם הייתה רק בנקודה הזאת. שגם כן שראיתם כל מה שראיתם, כל הראייה שלכם עומד מול הדיבור של משה רבנו. משה רבנו אמר להם, פנוסו דרך הר האמורי ובל כל שכניו. רב לכם שבט בהר הזה, עכשיו נכנסים לארץ. אז מה הניסיון שלהם? זה הניסיון של תשעה באב. זה נקרא ניסיון של ההתבטלות לצדיק. שזה נראה שהוא אומר עכשיו את הדבר הכי לא הגיוני בעולם. יש לנו השגות רוחניות מאוד גבוהות, וגם הם אמרו את זה בלימוד זכות על משה, שמגודל מעלתו הוא לא רואה את הצמצום שלנו, הוא לא רואה את הקטנות שלנו. וכל זה כלול בטעות של המרגלים. לכן זה היה בתשעה באב, כי זה יסוד הבא. ואז, ברגע ש... צריך לדעת, זה באמת מאוד חריף, אבל ברגע שלא מתבטלים לצדיק, קוראים הדברים הכי נוראים שבעולם. מכאן, כבר האדם כבר... כי האדם מתחבר, זאת אומרת, הנעמי למלך אמר, אין כזה דבר שאין ראש לעם ישראל. אין כזה דבר שאין מנהיג לעם ישראל. אז הוא אמר, אם הצדיק לא... אם הצדיק לא הראש של עם ישראל, הבעל דבר הוא הראש של עם ישראל. כי אין כזה דבר. או הסמך מם או הצדיק. אין מצב ביניים בנקודה הזאת. אז ברגע שהם התחילו להקשות את הקושיות האלה על משה, והם אמרו לו, אנחנו לא יכולים להיכנס, אי אפשר להתגבר על זה, מאותו רגע, זה, מיידית זה קורה. זה קורה במהירות עצומה. כתוב, ויפקו כל העדה בלילה ההוא. איזה לילה הם בחו? תשעה באב. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בכיתם בכייה לחינם, אז עכשיו תבכו בכייה לדורות. אבל יותר מה שחריף מאוד פה וצריך להבין, המרגלים כתוב שמה, ויבכו כל העדה בלילה ההוא ויאמרו, בשנאת השם אלוקנו הוצאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי. אם נתבונן בזה, עם ישראל שנה, זה שנה וחמישה חודשים אחרי יציאת מצרים, עם ישראל בוכה ואומר, למה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים? כדי להרוג אותנו ביד האמורי, כי הוא שונא אותנו. עכשיו, לכאורה, יש דבר יותר פלאי מזה שעם ישראל יטען כזאת טענה? זה לא עם שלא ראה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, שנתיים אתם נמצאים בהשגחה הכי גבוהה בבריאה. עם ישראל. כלומר, 10 מכות במצרים, זה היה שנה וחצי לפני זה. שנה וחצי לפני זה, הסתיימו 10 מכות במצרים. אחרי 10 מכות במצרים, יציאת מצרים, קריאת ים סוף. אחרי קריאת ים סוף, מלחמת עמלק. אחרי מלחמת עמלק, מתן תורה. אחרי מתן תורה, היה את העגל, גם על זה הקדוש ברוך הוא סלח, הקימו את המשכן, שרתה שכינה בעם ישראל. אחרי שנתיים כאלה שאתם כל הזמן רואים, אתם אוכלים מן וסלב ושותים מים מהבאר של מרים. זאת אומרת, כאלה ניסים גדולים, ואתם יושבים עכשיו ואומרים, למה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים? למה הוציא אותנו מארץ מצרים? כי הוא שונא אותנו, והוא הוציא אותנו מארץ מצרים שהאמורים יהרגו אותנו. אנחנו הקשינו קושייה על זה. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את עם ישראל, מה, הוא לא יכול לעשות את זה במצרים? למה הוא היה צריך להוציא את עם ישראל ממצרים כדי לתת אותם ביד האמורי? ואיך מגיעים איך יכול להיות שעם ישראל הגיע למצב הזה והשיגו כאלה מסקנות? אז זה קושייה עצומה. אז כתוב שלפעמים צריך להפוך קושייה לתירוץ. מה הכוונה? ללמוד מתוך הקושייה שהיא כל כך גדולה, בואו נהפוך את זה ללימוד גדול. מה הלימוד? עד כמה גדול הכוח של היצרה שיכול להכניס לבן אדם את השטויות הכי גדולות בעולם, הוא יאמין בזה. לא רק עכשיו שהוא מאמין, הוא כבר בוכה. הוא כבר כל כך מאמין ליצר הרע, שהוא יושב על הרצפה ובוכה, ולא יושב כל הלילה מרוב בחיות וצער. ועל מה?
שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו, ועכשיו הוא הולך להרוג אותנו. הכל זה הייתה תוכנית אלוקית להרוג אותנו. אז אנחנו מסתכלים על זה, זה קשה אפילו להבין איך אפשר להגיע לכזה שטות. רק נבין מפה עד כמה גדול הכוח של היצרה. שיכול ממש להפוך לאדם את השחור, הוא יראה לבן, את הלמעלה הוא יראה למטה, את הימין הוא יראה... והכל הופך לגמרי את השכל של הבן אדם. עד כדי כך, זה נורא מאוד הכוח של היצרה בבחינה הזאת. אז באמת, בנקודה הזאת, בגלל שזה, כל העניין זה היה הרועים, ברגע שאדם זוכה להתבטל לצדיק, אז הוא מקבל את השכל הכי אמיתי בעולם. ברגע שאדם לא מתבטל לצדיק, ברגע שלא מתבטל לצדיק, הוא מיד, הוא בשנייה אחת מתחבר עם השטויות הכי גדולות בעולם, עם הדמיונות הכי גדולות, והוא בטוח שזה הכי אמיתי. ודרך אגב, אחרי כל זה, קורח היה בערך, פרשת קורח היה בערך חודש אחרי פרשת המרגלים. שימו לב, ראיתם את הטעות. ראיתם את הטעות, הבנתם איזה דבר נורא נגרם בגלל הטעות הזאת. חודש אחרי זה 250 ראשי סנהדראות, בינם נשיאים של שבטים, ומצד הכבוד לא נגיד איזה נשיא שבט כתוב שהיה בין ה-250, זה מדרש, מדרש חזל, כתוב שאחד מגדולי גדולי ישראל היה בטעות הזאת. קורח בעצמו כתוב ראש לכל הלווים, הוא היה אחד האנשים הכי גדולים בעם ישראל, קורח, הוא לא היה אדם פשוט. באים עכשיו אומרים משה רבנו, משה, אתה נכשלת, נפלת. במה נפל? במה אתם חושבים שמשה נפל? בגאווה. משה נכשל בגאווה, זה גרם לו טעויות מאוד גדולות, איך דבר גורר דבר, ועד כמה אפשר לטעות. באמת, הלכה למעשה, זה אחד התיקונים הגדולים של תשעה באב, זה כל הימים האלה, זה לצעוק לשם, תציל אותי. פה זה מקום שאי אפשר בכלל לזה. אי אפשר בחוכמה לברר את זה. הוא פי מיליון יותר חכם מאיתנו, היצר הרע, בלהטעות אותנו בנקודה של הצדיק האמת. זה, יש זכות, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לדור שלנו. קודם כל שהוא גילה את רבנו בעולם, זה צריך לדעת, זה מתנת חינם. רק על זה צריך לאדם, צריך להגיד אין סוף תודה על הדבר הזה. אתמול מישהו סיפר לי שכתוב בספר מכתבים של, אני לא, יכול להיות שראיתי את זה לפני שנים, לא זכור לי, הדיבור היה מוכר לי, אבל רב שמואל הורוביץ כותב שקיבלו מזקני אנש, שאדם שהיה פעם אחת בציון, פעם אחת הגיע לציון, הוא אומר כל הדורות של הבן אדם הזה, הסבים והסבים של הסבים והסבים של רק מחכים שאחד הצאצאים שלהם יגיע פעם אחד לציון של רבנו להגיד תיקון הכללי, לתת פרוטה לצדקה. מה, אז זה, צריך לדעת, זה מצד הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, זה לא מובן מאליו שהדור שלנו זכה לכזה דבר, שיפתח לנו כזה דבר, הציון. אחר כך, אז הביאו עוד שלב, כי ההתקשרות לצדיק, זה צדיק דלעילא, צדיק דלתתא. בכל השבוע שאלו הרבה, הפנו אליי הרבה פעמים מכמה כיוונים את השאלה הזאת, אם לפי דעת רבנו ורבי נתן, אם יש צדיק חי בדור, או שרבנו רבנו חי וקיים. וזה באמת נכון, רבנו חי וקיים בבחינה, לא בגוף, אבל חוץ מגוף הוא פועל. האם צריך, אחרי שהוא חי וקיים ומתקן את הדור ועוזר לדור הרבה, האם צריך להיות גם צדיק חי? עכשיו באמת, מתוך ספרי רבי נתן אפשר לדרוש את זה לכאן, ויש כאלה שדרושים לכאן. בכוכבי אור יותר מפורש שיש צדיק חי בדור, אבל אנחנו אמרנו שחז"ל אומרים ממרחק תביא לחמה. אם דבר תורה לא מפורש לך כאן, תחפש במקומות אחרים. אז לפעמים עניין מסוים, סוגיה מסוימת, אז יש דברים, לא הכל מפורש פה. אז יאללה, זה לא מפורש פה, אבל במקום אחר זה כן מפורש. וכמו שהזכרנו בעבר, יש ספר של רבנו ארי שנקרא פרי עץ חיים, של ספר מאוד, אחד מהספרים החשובים של רבנו ארי. זה נקרא גם שער הכוונות הישן. בפרי עץ חיים שער ראש חודש פרק ג', רבנו ארי אומר כזה בלשון הזאת, בכל דור ודור יש צדיק חי שחי עם בני דורו ועוסק בתיקון בני דורו. והעיקר השלמות של ההתקשרות לצדיק זה התקשרות עם צדיק דלתתא וצדיק דלעילא. שאדם זוכר להתחבר עם שתי הבחינות האלה, זה עיקר השלמות.
למעשה, שהיצר, הסמך מהם, רואה קצת למרחוק. יש לו איזו בחינה, רוח הקודש, איזו בחינה, לא יודע, אולי קוראים לזה רוח אחרת, אני לא יודע, אבל יש לו ראייה רוחנית. ליצר יש ראייה רוחנית. זה מפורש, זה כתוב מפורש. כשהוא רואה שיש זמן או צדיק שיכולים לעסוק בתיקון הדור, הוא השתתח לאורך ולרוחב במלחמה כנגדו. זה ככה היה מימות עולם הדבר הזה. כל הנושא הזה. זה התשעה באב. זה הנקודה של תשעה באב. שהסמך מם ראה שעם ישראל עומד להיכנס עם משה רבנו לארץ. אם המרגלים היו באים בחטא באב, זה היה לפני 3,300 שנה. אם המרגלים היו אומרים, הארץ טובה, בוא ניכנס. אז היו נכנסים, עם ישראל היה מתבטל למרגלים. היו נכנסים, מה היה קורה? בעצם מה היה אמור להיות זה? מה היה סדר המאורעות שהיה אמור לקרות? תשעה באב היו אמורים להרוז את הכל, י' באב לצאת לארץ ישראל, שלושה ימים, בי' ג' באב כבר היו מתחילים לעסוק בבניין בית המקדש, ט' באב באותה שנה, משה רבנו היה בונה את בית המקדש, היה מקבל את הנשמה של משיח בן דוד, והתיקון כבר היה, כבר היינו 3,300 שנה בגאולה. זה היה אם הם לא היו זה. עכשיו, שם לכם אם ראה את זה, אז עשה את הכל כדי למנוע את זה. על כל פנים, הלכה למעשה, זה ההתבטלות לצדיק דיללה, צדיק דלתתה, זה אחד היסודות הכי גדולים, למעשה, בשמירה שלנו, ועיקר העצה זה לבקש מהשם מעומק הלב. אבא, תעזור לי שאני לא אתבלבל בזה. ואף אחד לא יכול לדעת איזה היצרה, אם את עם ישראל, שנה אחרי מתן תורה, הביא אותנו למצב שהם בוכים, אומרים קינות, על מה? על שנאת השם. שהשם שונא אותם, וזה תוכנית, תוכנית מכבר כמה דורות, להוציא אותנו למצרים ולהשמיד אותנו. במצרים הוא לא יכול להשמיד אותם. בסדר, הייתה להם איזה סברה, למה זה לא במצרים? זה גם כן שאלה. מה הסברה שלכם שזה לא יהיה במצרים? אבל היה להם איזה סברה. אז מפה רואים כמה צריך בימים האלה בפרט, לבקש מעומק הלב, בורא עולם. תעזור לי שאני לא אתה בנקודה הזאת. ואחר כך גם באיזה אופן להתקרב לצדיק. זה בחינה אחת. אבל גם שהצדיק, אדם מתבטל לצדיק, בראש השם מתקשר, רוצה להתבטל, אחר כך יש עוד עבודות בנקודה הזאת, וזה למעשה על מה שהצדיק אומר לנו. מה שהצדיק אומר לנו, שם גם כן צריכים לדעת איך להתבטל. אחד הנקודות היסודיות ביותר של העבודה של היצר הרע בדור שלנו זה שהוא מכניס הרבה חולשה נפשית ורגשית באדם. היום זה ידוע, היום 90% כבר עם חומרי הרגעה למיניהם, ודיכאונות, עצבויות, חרדות, כל הדור מסתובב בזה, מה שדיברנו הרבה פעמים. ההתבטלות, פה זה התבטלות לצדיק, זה גם לדעת ולתורה שלו, זה להפוך את הנקודה, כשאדם בעצם, צריך לדעת, זה הרב דסר כותב בהפתעה מיליארד, כשאדם עצוב, או אדם מפחד, או אדם כועס, הוא בעצם מונח בשורש הנשמה שלו, שהקדוש ברוך הוא כועס עליו ושונא אותו. זה צריך לדעת, בפנימיות. הרב דסר אומר, אבל למה? אנחנו לא מרגישים את זה. אני כועס על פלוני בגלל שהוא התנהג עליי לא בסדר. אני לא כועס על הקדוש ברוך הוא. אני עצוב כי לא הלך לי משהו כסדר שרציתי שילך וזה לא יסתדר. אבל מה זה קשור לקדוש ברוך הוא? אז אומר הרב דסר, תדע לך, השורש הפנימי של כעס, עצבות, פחדים, זה בעצם שאדם, קודם כל הוא בפירוד מהקדוש ברוך הוא. כל הרגשות האלה זה פירוד מהקדוש ברוך הוא. ומונח שמה שבעצם למה הוא בפירוט? כי הקדוש ברוך הוא שונא אותי. עכשיו, עם ישראל אמר את זה בכלליות. עכשיו, היום אנחנו כבר עברנו כבר הרבה דורות, עברנו הרבה בירורים, ברור לנו שהקדוש ברוך הוא לא שונא את כלל עם ישראל. אז מה היצר, מה עושה היצר הרע? אומר ודאי, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא לא שונא את כלל עם ישראל. זה לא, מי שיגיד את זה זה כפירה. זה כפירה להגיד את זה. וזה כלל גדול, אהבתי אתכם מכל העמים. הקדוש ברוך הוא אומר, אהבתי אתכם מכל העמים, זה כלל גדול. אז מיד הוא מזכיר שיש, כתוב בגמרא, בכל כלל יש יוצא מן הכלל. ואז הוא מתחיל לשכנע את האדם, תדע לך, אתה יוצא מן הכלל. זה, אותך הקדוש ברוך הוא לא כל כך סובל. ולמה? למה הוא לא סובל אותי? ואז הוא בא עם ראיות, הוא אומר, תגיד, תהיה איש אמת, תהיה איש אמת.
אם היית צריך לחיות בחדר אחד סגור עם בן אדם כמוך, היית מוכן לחיות? עכשיו הוא מראה לאדם למה הוא לא היה מוכן לחיות עם אחד כמוהו. הוא יודע איך להראות לנו את זה, כל מיני חלישויות, עד שהוא עושה פירוד פרטי. אותו דבר בזמן המרגלים, שזה היה כללי, עכשיו זה בפרטיות. אז אנחנו צריכים לתקן את הנקודה הזאת, שאנחנו מרגישים שהשם לא אוהב אותנו. וצריך לדעת, זה לא פשוט. הנקודה הזאת היא, זה מחלחל בתוכנו, הוא זורק חיצים לא מעטים. אני כמעט כל יום, אני שומע לפחות בן אדם אחד אומר, שמסביר לי ומשכנע אותי, ומביא לי ראיות, שאין ספק שאותו הקדוש ברוך הוא לא סובל. הוא מביא לי ראיות מהמציאות, הוא אומר, לא יכול להיות שכל מיני רעיונות של ברסלב, של רבי נחמן, שכתוב בלקוטי מוהר"ן, כתוב בהשתפכות הנפש, במשיבת נפש, זה לא יכול להיות שזה יהיה יותר אמיתי ממה שקורה לי בחיים. מה שקורה לי בחיים זה ודאי כבר... עכשיו פה, זה צריך לדעת, הוא זורק לנו חיצים. הוא זורק לנו הרבה הרבה חיצים, ומראה לנו סרטים, איך הכל נחרב, הכל הרוס. ואדם צריך לדעת היום איך להסתכל נכון על המציאות. זה אחד הניסיונות הכי הכי גדולים, אחד מהיסודות הגדולים ביותר של הדעת האמיתית, זה איך להסתכל נכון על, איך להסתכל נכון על הדברים. אז קודם כל, בורא עולם אוהב אותנו מאוד. אין יוצא מן הכלל. זה, אם יש בכל כלל יש יוצא מן הכלל, אז יש כלל אחד שגם הוא יוצא מן הכלל, ששם אין יוצא מן הכלל. אהבתי אתכם מכל העמים, בכלל ובפרט, אין יוצא מן הכלל. אין יהודי שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו באהבה אינסופית. אין כזה דבר. זה נקודה אחת. דבר שני, גם מה שנראה לנו לא נעים, או גם שמצטייר לנו לא כחיובי, צריך לדעת, כל מן דוד רחמנא לטב עביד. זה הכל לטובה. אבל איך זה יכול להיות? איך אתה יכול להגיד על מציאות כזאת שזה גם זו לטובה? אני לא יודע להסביר את זה. אני רק יודע שבוודאי גם זו לטובה. למרות שאני לא יודע להסביר למה זה לטובה, אבל בוודאי שזה לטובה. אפשר להגיד פה קצת הסבר בנקודה הזאת. אדם למשל, זה היה לפני כמה שנים, ניגש אליי אברך אחרי שיעור בירושלים, והוא שאל אותי, הוא אמר לי, תגיד, אתה מבין בהלכות נדרים? אמרתי לו, שמעתי על זה קצת. אז הוא אומר, תראה, נדר, אם אני מתחרט שנדרתי נדר, אז זה לא מתיר את הנדר מכאן ואילך. זה מפקיע את הנדר כאילו לא היה נדר מעולם. התרת נדרים זה לא שעכשיו אומרים, אתה לא חייב יותר בנדר, אלא מבטלים אותו למפרע. כאילו, לא, כאילו אדם לא נדר. זה נקרא התרת נדרים. אז אמרתי לו, טוב, לא באת עכשיו לבד אותי הלכות נדרים, אמרתי לו, מה אתה זה? הוא אומר, תראה, אני אגיד לך, אני אברך כל החיים שלי. בארוך השם, גדלתי ככה, תמימות, 9 אני בכולל, 1 אני בבית, 3.5 אני עוד פעם בכולל, 7 אני בבית, על מי מנוחות ינעלני. לפני שנה אמרו לי, תשמע, יש מי שזוכה לבוא לציון של רבי נחמן, זוכה לתיקון הכללי, סייעתא דשמיא, אמר, אני הולך בתמימות ופשיטות. הייתי בראש השנה האחרון באומן. אמרתי, אוקיי. הוא אומר, אני רוצה שתפקיע לי את הנסיעה כאילו לא הייתה בעולם הנסיעה הזאת. אז אמרתי לו, על מה ולמה? הוא אומר, אני לא יודע, אתה יודע, אני לא מדבר על אף יהודי. אבל כל אלה שאמרו לי שאני זוכה לתיקון הכללי, אני רואה שאני, אולי אני יוצא דופן, לא יודע, אני זכיתי לקלקול הכללי. הכל התהפך אצלי בחיים. אומר, סדרים זה לא סדרים, פתאום יש לי ביזיונות, עובר עליי מה שעובר עליי. לא, אני לא רוצה, אני רוצה לחזור למה שהיה. לכן הוא אמר לי, תפקיע לי את הנסיעה. כאילו לא נסעתי מעולם. הוא אומר, בוא נמצא איזה דרך, נפקיע את הנסיעה. אז ברור השם שהוא דיבר קצת עם הומור. הוא אמר דיבורים אמיתיים, אבל הוא אמר את זה קצת עם הומור, ברוך השם, שעוד היה לו את הכוח להגיד את זה קצת עם הומור. אז אמרתי לו, תראה, אתה לא הראשון ואתה לא היחידי שזה קרה לך הדבר הזה. אני רוצה להגיד לך משהו. אם קורה כזה דבר, אז מה שרבנו אמר, אני עוסק בתיקון שלכם, זה ודאי אמת. זה ודאי אמת. רק אתה שואל, אם הוא עוסק בתיקון שלי, אז למה זה קרה לי? אז אמרתי לו דבר ששמעתי מאדמו"ר מפוריסוב. אדמו"ר מפוריסוב אמר שהרבה פעמים שרוצים לקרב את הבן אדם, הופכים לו את השטיח מתחת לרגליים, הופכים לו את כל החיים.
למה? כי כל המסלול שלך, נכון, אתה במעשים, בדברים, ברור השם, אתה הולך בדרך טובה. רק, אתה לא יודע, לפעמים, זה נדיר, בדור שלנו זה מאוד נדיר, אבל קורה מצב שאדם עושה את הכל מתוך גאווה, מלא גאווה. הוא לא יודע, הוא לא שם לב לזה. גאווה זה לא עכשיו יצרה שאדם יכול לראות אותו. הרבה פעמים אנחנו לא רואים בך את הגאווה. זה בתוכנו. אומר, אתה מתקרב לצדיק, מיד הוא מתחיל לתקן לך את הגאווה. הגאווה זה הקלקול הכי גדול. זה יותר גדול, זה יותר גרוע מהעבירות. אז הוא מתחיל להפוך לך את החיים כדי לתקן אותך. אז זה דוגמה, למה אמרנו את זה? אמרנו דוגמה, עד כמה אנחנו לא מבינים, עד כמה אנחנו לא מבינים, הרבה פעמים מה קורה לנו. למה קוראים לנו דברים? אדם אומר, רגע, אני רוצה ללכת בדרך טובה, בדרך אמת, עושה מסירות נפש, אבל מדי פעם ופעם זורקים אותו לצד השני של כדור הארץ. הוא אומר, איך הגעתי לשם בכלל? מה זה, קמתי בבוקר בחולון, ובצהריים אני מוצא את עצמי בזה, בברזיל, בתאילנד, איך הגעתי בכלל למקומות האלה? בקלות באה רוח, לקחה את הבן אדם. היום לא צריך לנסוע לתאילנד. היום זה, הטכנולוגיה מביאה את תאילנד לתוך האדם בפנים, לא צריך לנסוע עד לשם. זה קפיצות הדרך, זה בנוי על היסוד של קפיצת הדרך, כל זה. אז על כל פנים, עוברת על טלטולים מאוד גדולים, ואנחנו לא מבינים. אמר לי, לפני למעלה מ-30 שנה, אדמור מפורסוב, אז היה מציאות אחרת לגמרי. זה היה עולם אחר לגמרי לפני 30 שנה. אמר לי, מה שבחינה, אני רואה את זה כהתנוצצות רוח הקודש, אמר לי זה. הוא אמר לי, עוד מעט אתה תראה איך כל העולם מתהפך. אז שאלתי אותו, למה? הוא הסביר. מה שקורה עכשיו, הוא פשוט אמר לי את זה לפני יותר מ-30 שנה. שאלתי אותו, למה? זה אומר, נקודה נפלאה מאוד. הוא אמר שהנקודה של משיח, נקודה של גאולה, זה האמת לאמיתה. לא מספיק אמת. בנקודת משיח לא מספיק אמת. נקודת משיח זה נקודת האמת לאמיתה. הוא אומר, מה זה אמת לאמיתה? באמת לאמיתה שאדם ירגיש בלב עד כמה הוא זקוק לקדוש ברוך הוא. אמרתי שיכול להיות שבגלל זה יש עכשיו את כל הנושא הזה שנקרא מונשם מורדם. שאנחנו נבין, אנחנו מונשמים ומורדמים. צריך להנשים אותנו, כל רגע צריך להנשים אותנו. ואז הוא אמר שזה הבחינה של דוד המלך, כל הנשמת הללויה, הללויה. על כל נשימה ונשימה. אז הוא שאל, אמר לי, איך חז"ל אומרים שדוד על כל נשימה ונשימה היה מהלל את הקדוש ברוך הוא? מעשית, איך אפשר לעשות כזה דבר? אז הוא אמר, לא שהוא היה מהלל אותו בפה, בוודאי זה לא אפשר, אלא על כל נשימה הוא היה מרגיש כמה הקדוש ברוך הוא מנשים אותו ומחיה אותו באותו רגע. וזה ההלל של הקדוש ברוך הוא. זה השבח הכי גדול של הקדוש ברוך הוא, שאדם מגיע לנקודה הזאת. אבל מה? אבל לנו יש, ברוך השם, המון, קודם כל אנחנו חכמים מאוד, כתוב בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, ואדם מאוד גם בטוח בעצמו, וזה גם טוב, רק לקחת את זה למקומות נכונים, את המידות האלה. מה זה עושה? זה עושה מחיצה שאנחנו לא מספיק מרגישים את עשיית הדשמיה, לא מרגישים מספיק את הקרבה לשם. עכשיו, לפני 30 שנה זה היה מספיק, זה היה מספיק להיקרא אחד מצדיקי הדור. כי אז הוא אמר, האדמו"ר אמר לי, ככל שתתקרב הגאולה, ייקחו לאדם את הקרקע מתחת לרגליים, וכל זה למה? שירגיש כמה הוא צריך כל שנייה ושנייה את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה, וזה נקרא האמת לאמיתה. האמת לאמיתה זה שאדם ירגיש כל שנייה, הקדוש ברוך הוא רגע אחד, לא מנשים אותי, אז אני הולך לחפש אנשים. למה אומרים חמץ ומצר? זה אותו דבר, זה היינו נוח. יוסף, שוסטר השירות. חמץ ומצר. כן. חמץ ומצר, זה אותו דבר, רק זה יבש וזה רטוב. נכון. זה טוב אותנו. נכון. הוא פופח. בסוף השירות תשאל את זה ונענה לך. עכשיו זה. אז הנקודה הזאת, וזה מאוד קשה להסכים לבוא לנקודה הזאת. לפעמים, וזה כל הטלטלות, העולם זה כמו גלגל ענק. מישהו אמר שזה כמו בלנדר. אמרתי לו, יכול להיות שזה על שם הצדיק של הדור, הרב ברלן, זה העניין של, הוא עושה את הבלנדרים, הכניס אותנו לסיבובים. לסיבובים. עד שהאדם, הרי, מביאים אותנו שלב אחרי שלב לנקודה, וזה נקרא נקודת האמת לאמיתה. אבל צריך לדעת שיש השגה כזאת, צדיקים גדולים זכו להשגה הזאת, עד כמה שהם בבחינת מונשם, זאת אומרת שצריך להנשים אותם כל רגע,
מורדמים, אנחנו באמת מסתובבים ברחובות מורדמים, אנחנו לא, בכלל לא יודעים מה קורה. לכן מונשם ומורדם זה בעצם המציאות של הדור. לשם אנחנו צריכים להגיע בשלמות, להבין שאנחנו לא מבינים כלום, זה המורדם, והמונשם שכל שנייה כזאת אנחנו מנשים אותנו. אז רבי צדוק כותב דבר נפלא מאוד על העניין הזה, שזה בעצם, הדבריו זה ביאור על תורה של רבנו. רבי צדוק כותב, כשאדם מגיע להשגה הזאת, למעשה נמחלים לאדם כל אבונותיו. למה? כי בהשגה השלמה הזאת, כשאדם זוכר לשלמות ההשגה הזאת, האדם רואה שבעצם הכל זה מציאות הבורא. כל מה שהיה זה מציאות הבורא. אז אם הכל זה מציאות הבורא, מה שייך להגיד שאדם עשה דברים לא טובים? אדם עשה עבירות, מה שייך להגיד? הכל השם עושה. מה שייך להגיד שאדם עשה עבירות? אז הוא אומר, כשאדם משיג את זה בשלמות, זה הבחינה שחזל אמרו, זדנות מתהפכים להיות זכויות. למה? כי אם זה לא הוא עשה, אז זה בורא עולם עשה. ומה שבורא עולם עושה זה הכל לטובה. אז זה זכויות. אז לכן זה הבחינה. כאן, לפי שיטת רבי צדוק, זה הנקודה שזדונות מתהפכים להיות זכויות. הנקודה הזאת. אז איפה העבודה שלנו בזה? אם כך, בסדר. אז אם כך, איפה העבודה שלנו? צריך לדעת, זה עולם. זה עולם במדרגה של דעת שלמה להשיג את זה בצורה הנכונה והמתוקנת. ובדרך יש המון ניסיונות. המון ניסיונות. ומה עיקר הניסיון? ככל שאדם מתחיל להתבטא להשיג, זה להשיג את הביטול. להשיג את הביטול זה לראות, כוונה לראות שבורא עולם פה עושה את הכל. זה בא בדרגתיות. ואז מתעורר הניסיון הכי גדול. מה הניסיון הכי גדול? בורא עולם, אני מבין, אני מתחיל להבין שאתה עושה פה את הכל. אז אם כך, יש לי קצת בעיות עם הדרך שאתה מנהיג את העולם. אני לא שואל אותך על קשיים שאנחנו עוברים. זה בסדר, זה אני מבין. אבל רגע, אתה עושה פה את הכל? אז למה עשית אותי בזה? למה אתה נותן לי לחיות בביצות מדי פעם בפעם? אתה פתאום זורק אותי לאיזה ביצה. אז האדם יותר קשה, יותר קל לו להתבטל על האיסורים שהוא עובר, איסורים ביוד. יותר קל לו להתבטל על האיסורים מאשר להתבטל על המציאות הלא נעימיות שפתאום זורקים אותו לאיזה בחינה של יצרה. וחודש האחרון, הוא ורבי שמעון ביחד תקנו את העולם. הוא הרגיש את זה. כל בוקר נץ ומוחין, עבודת השם, הוא התבודד ולמד גמרא ולקוטי מוהר"ן, כבר התחיל ללמוד עץ חיים, שאר הכוונות. קדושה נוראית. חודש ימים, 30 יום רצוף. הוא פתאום קם אחרי 30 יום כאלה, שהוא בטוח שזהו, כבר בבחינה אחרת לגמרי. פתאום ברגע אחד מזכירים לו, שנים קדמוניות מזכירים לו, פתאום מראים לו שעוד לא יצא בכלל ממצרים, הוא כולו בלוע בתוך מצרים. ואז האדם אומר, רגע, בורא עולם, אתה עשית את כל החודש הזה ואתה עושה את מצרים, מה אתה... ופה להסכים שגם השפלות הזאת זה גם לטובה ולטובתנו, שאנחנו לא מבינים למה, גם זה לטובתנו, זה הכי קשה. וזה מאוד קשה להסכים עם הנקודה הזאת. מצד אחד אנחנו מתפללים, צועקים, משתדלים לא להגיע למקומות לא טובים, אבל מתי שמעבירים את האדם, אז זה למעשה זה העבודה של, זה נקרא העבודה של הביטול. לדעת, זה השלמות הביטול, זה לדעת, אני לא מבין שום דבר מה בורא עולם עושה בעולם. ככל שאדם יש לו יותר הבנה והשגה, ככה אדם, רבנו אומר, תכלית הידיעה שלא נדע. מה זה כוונה? ככל שאדם יותר מקבל גדלות מוחין, מה הוא לומד? גדלות מוחין אמיתית. מה הוא לומד? כמה שהוא לא יודע כלום. עד שמשה, רבנו אומר, עד שמשה ידע שלא מבין כלום. ואז הוא יכול לתת את כל התורה ואת כל ההשפעות לעם ישראל. אז זה מה שעכשיו עובר. לכן אנחנו בניסיונות, בניסיונות מאוד גדולים של ליל תשעה באב. עכשיו ליל תשעה באב זה ניסיון כל השנה, הניסיון של ליל תשעה באב. ויפקו כל העדה ויאמרו בשנאת השם אלוקינו הוציאנו מארץ מצרים להמית, לתת אותנו ביד האמורי ולהמיתנו. שהבחירה הייתה, בורא עולם שונא אותנו, בורא עולם הוציא אותנו ממצרים, למה יחזרו אותי בתשובה? להתעלל בי. יש כאלה, יש דעה כזאת, יש השקפה כזאת בזה. אז כל ורש"י שם כותב, והם לא ידעו שהוא אוהב אותם.
עם ישראל, ככה זה המדרש אומר, והם לא ידעו שהוא אוהב אותם, כל הביאור הזה. אז אמרנו, בחינה אחת לתקן את אישה באב, שזה הערת יסוד אבא, שכל הגאולה תלויה בהערת יסוד אבא, אז בחינה אחת זה ההתבטלות לצדיק, צדיק דלילה, צדיק דלתתה, אחר כך זה להתבטל לתורה של הצדיק. והתורה של הצדיק, זה עיקר הבירור בתורה של הצדיק, זה דעת איך להסתכל נכון על כל מה שקורה. לרבנו יש הרבה עצות, ברוך השם, יש הרבה עצות בסור מרע, בעשה טוב, התבודדות, חצות, מקווה, שולחן ערוך, הרבה עצות יש לרבנו, ודאי שזה קודש הקודשים, כל אחד מה שיכול לקיים ולעשות, ודאי זה דברים גדולים מאוד. יותר גבוה מזה, זה הבירור של הדעת של רבנו, איך להסתכל על הדברים בצורה נכונה, ולהבין שלמעשה היום כמעט כל החיים שלנו, זה במשל, זה סרט, ובוחנים אותנו איך אנחנו מסתכלים על הסרט הזה. והנקודה היא לא לכעוס, לא להתמרמר, ולדעת, אני לא מבין למה, אבל אני מקבל את הכל, את הכל באהבה. לא זוכר אם הזכרנו את זה, שבוע שעבר נזכרתי בדבר תורה, יש ספר נקרא מבשר טוב, של הרבי מביאלה. הזכרנו את זה? מה? אפילו הרבה זמן, אבל לא לאחרונה. אז דווקא בימים האלה נזכרתי, יש שם מאמר נפלא מאוד. קודם כל זה ממש פלא, הוא מחזק את הדור שלנו, חוץ מכמה תלמידים של רבנו, לא ראיתי אף אחד שמחזק את הדור שלנו, כמו שהרבי מביאלה מחזק. ואז הוא מביא בפרשת במדבר ונסו, הוא שמע, הוא מביא קושייה של המפרשים. המפרשים שואלים שם בקושייה, שהקדוש ברוך הוא ציווה למנות את עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ציווה למנות את משפחות הלוויים, אז היו שלוש משפחות בלוויים, קהת, גרשון ומררי. אז בסוף פרשת במדבר כתוב, נשוא את ראש בני קהת למשפחותם. תחילת פרשת נשוא, זה נשוא גם את ראש בני גרשון. המשפחה השלישית, מיד אחרי זה, זה מררי. אז הוא אומר, ואת בני מררי פקוד אותם. פקוד אותם. לא כתוב אצל בני מררי נשוא. אז זה המפרשים מיד מתעוררים לשאול את השאלה. למה בקהת וגרשון כתוב את הלשון נשוא? מררי לא. יש כמה תשובות. הרבי מביא עליו הספר מבשר טוב, הוא מביא את זה בשם החתם סופר. הוא אומר שם החידוש עצום. הוא אומר, בני מררי מרמזים על שתי דורות בעם ישראל. דורו של שמד, זה היה בתחילת תקופת בית שני, והדורות האחרונים. הדור האחרון זה נקרא נקרא בני מררי, והוא אומר, ומרוב המרירות שעוברת עליהם, אינם צריכים שהצדיק ירים להם את הראש. אינם צריכים נשיאת ראש מהצדיק, והוא אומר ככה, ככה לשון שלו, זה החתם סופר, ואינם צריכים זכות אבות, הדור האחרון, ולמה? מרוב המרירות שעוברת עליהם, אינם צריכים שהצדיק ירים להם את הראש. אלא, רק שיקבלו באהבה את כל מה שעובר עליהם, ובזה הם מתעלים מעל כל הדורות. ככה מבשר טוב מביא את זה בשם החתם סופר. אז אנחנו בני מררי. זה הדור שלנו. לכן, בני מררי זה מיד מוליד מרירות בלב האדם. וברגע שאדם זוכה להפוך את זה, את המרירות הזאת הופך, זוכה להפוך את זה, אם היינו יודעים מה זה פועל, היינו רוקדים, היינו יוצאים לרוקד, כל אחד שהיה זוכה להבין כמה טובה נמשכת על ידי זה, כולנו, כל מי שמשיג, זה היו כנראה איזה קאט בעם ישראל, היו קוראים להם משוגעי ברסלב, לא פצועי הנחל, אלא משוגעי ברסלב, היינו פשוט כל היום, היינו כל היום רוקדים ברחובות, היינו מביאים בוקסות, רוקדים ברחובות ברוב שמחה, והיינו מדי פעם בפעם היינו הולכים להצידה, לעשות 5 דקות התבודדות, בורא עולם, אל תפסיק את הבירירות הזאת, אל תפסיק את הבירירות הזאת. היינו רואים מה נעשה מזה, שעל ידי שאדם מקבל באהבה את המירירות הזאת, ומה זה לקבל באהבה? להבין בתור זה שהשם אוהב אותנו. להתחבר מהנקודה שהכל זה אהבה של השם. אז הוא מביא, אז הוא אומר בשם החתם סופר, הוא אומר, מתכפר לאדם הכל. כל הגלגולים, עד חטא אדם הראשון, כל הדורות, עושה טובה לכל הדורות שלו. זה באמת פלא גדול. אבל היה לנו קושייה אחת, הדברי החתם סופר. היה לנו, שאומר, הדור האחרון לא צריך שמשה
ירים להם, יהיה בחינת נסות בני, ראש בני מררי. הם לא צריכים את הצדיק, אבל אנחנו אומרים, אנחנו חייבים את הצדיק. איך זה מסתדר עם הנקודה שלא צריך את הצדיק? הדיבור של החתם סופר. הנקודה, שמה, לפי החתם סופר, מה התיקון שלנו? לקבל את הכל באהבה ובשמחה. אנחנו יודעים שאין שום סיכוי שבעולם שבכלל נוכל להתחבר עם הדת הזאת אם לא, אם לא הצדיק. זאת אומרת, כל העבודה, הכוונה, כל העבודה שלנו זה, זה רק מכוח הצדיק. כי לא הבחינה של הצדיק, אנחנו לא, לא יכולים זה. אז זה, זה נקודה אחת ב, בכל, ה, בכל העניין של ה, כל, כל העניין של ההתבטלות לצדיק, בדעת שלו, בתורה שלו, כמה זה לדעת. אנחנו דור של בני מררי. למה? בורא עולם, יום אחד יסביר לנו, כרגע זה לא הזמן. עוד אין זמן להסביר. לחייל במלחמה, תוך כדי קרב, לא מסבירים לו את האסטרטגיה הכללית. למה הוא רץ עכשיו ליעד הזה? יש מי שיושב שם בחדר פיקוד, אומר, היחידה הזאת פה, היחידה הזאת פה, ואז מחלקים, אי אפשר להסביר לחייל את האסטרטגיה הכללית. כך אנחנו גם חיילים עכשיו, לתוך כדי מלחמה, אי אפשר להסביר לנו את התמונה הכללית. אנחנו רק צריכים לדעת שבוודאי עושים איתנו רק, רק לטובתנו. זה נקודה אחת. זאת אומרת, לקבל באהבה את ההנהגה של, את ה, את ההנהגה. דבר שני, שזה גם עבודה מאוד מאוד גדולה, קצת הזכרנו את זה בכיוון אחר, שבוע שעבר, זה לעבוד מאוד, לא להקפיד אחד על השני. זה עבודה מאוד גדולה, לא להקפיד. לא להקפיד בבית, בחוץ, הורים, ילדים, העבודה הזאת. אין ספק שזו עבודה אינסופית קשה, הדבר הזה. בפרט שאנחנו לא הדגשנו, לא אמרנו להשתדל מאוד לא להרביץ לשני. אמרנו לא להקפיד. מאלה אומרים לבן אדם, תשמע, אל תרביץ לו. טוב, זה לא קל, אבל אפשר עוד לקבל שלא, שלא מרביצים. אבל להגיד לבן אדם, אל תקפיד, זה, איך אפשר, איך אפשר כמעט להגיד את זה? זה לפני כמה זמן, מישהו סיפר לי. זה סיפור אמיתי, אברך. אומר לי, אני קם בבוקר, לפעמים קשה לי עד שאני מתעורר, חוזר למוחין, זה לוקח לי כמה דקות. לפעמים 5 דקות, לפעמים 10 דקות, לפעמים קצת יותר. אז עד שאני קם מהמיטה, אומר, למה אני מפחד מהרגעים האלה? לא אכפת לי לשכב במיטה עוד כמה דקות עד שיחזור לי קצת, הנשמה תחזור אליי. הוא אומר, שאני שמתי לב, שאני שוכב בדקות האלה במיטה, אז היצר הרע אומר לי על איזה אנשים אני הולך להקפיד היום. הוא אומר, כל ההקפדות, אני מקבל פתקה של הקפדות היום. הוא אומר, אני כבר רואה. הוא אומר, פתאום אני מתחיל להקפיד על פלוני, על אלמוני. עכשיו לא רק זה, אני מקפיד עליו, זה מתחיל להתעורר בתוכי גבורות של הקפדה. אני כבר רואה מה אני הולך לעשות לו בגלל שזה, בגלל ש... עכשיו זה מישהו שלומד תורה, זה בן תורה, אמר לי את הנקודה הזאת. הנקודה הזאת, כל הזמן יורדים גבורות להתברר. מה זה הגבורות האלה? הגבורות זה אור עליון מאוד, אבל צריך לזכך אותם, צריך לתקן אותם. אחד הבחינות של תיקון הגבורות זה, שזה יורד לנו לתוך המחשבה ולתוך הלב שלנו, תקפיד על פלוני, תיחס עליו, אם אתה יכול, תראה, אולי אפשר לחסל איתו חשבונות, אבל אתה בן תורה, אז לא לעשות את זה בצורה, אנחנו לא עבריינים. אל תשלח אליו מישהו שירביץ לו. אבל יש דרכים יותר תורניות. למשל, לדוגמה, להתפלל עליו שאולי יקרה לו משהו. וזה גם, זה לטובתו גם. הוא במצב שלו, זה לטובתו שיקרה לו משהו. ואז אני אתפלל, זה אהבת ישראל, אני מתפלל שיקרה לו משהו. היום, אנשים העידו לפניי, אומר, אנחנו עוברים לנו ממש כללות במחשבה ובלב על זה, שיקרה לבן אדם הזה ככה, שיקרה לו ככה, הוא רק מתלהג לו יפה קצת, אנחנו כבר רוצים זה, מייחלים, מברכים אותו בכל מיני ברכות וכן הלאה. לפעמים זה ממש פלא, אפילו בין שני אנשים שאוהבים אחד את השני. רק הוא טיפה הכיס אותו היום בבוקר, זה, מה זה הכיס אותו? לא דיבר איתו לפי כבודו. עכשיו, יכול להיות שהוא עצבני גם, אפשר לדעת הדבר הזה. אבל בכל אופן, הנקודה הזאת, זה התיקון של ההקפדות של בין אדם לחברו, זה שורש, אחד השורשים הכי הכי גדולים של זה, של התיקון של הדור שלנו. ולא סתם כאן אנחנו כל כך כן מקפידים, כי זה גבורות מאוד גדולות יורדות לתוכנו. למעשה, אנחנו אומרים את זה,
אדם יכול לטעון, ובצדק, אנחנו מבינים אותו, אתה מדבר עכשיו על דבר שהוא בעצם לא מציאותי. מה אתה אומר לי? אם אני אגיע לירח, אז תבוא גאולה, אני מקרב את הגאולה בסדר, אני מקבל. אם אני אגיע לירח, אני מקבל שיכול להיות שיש בזה איזה תיקון גדול. יבוא איזה צדיק, נגיד, יגלה לנו את זה. הכל טוב ויפה, אבל איך אני יכול? אני לא יכול להגיע לירח, זה לא מציאותי. זה נכון, הנקודה הזאת נכון, שזה מאוד מאוד קשה, אבל צריך לזכור כלל, בדרך שאדם הולך, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. ברגע שאנחנו צריכים ממש להתפלל, השם תזכה אותי, תזכה אותי לא לקלל אנשים בתוך הלב שלי, לא לאחל להם את כל המיטות שבעולם, וכן הלאה. נגיד זה לסיום, יש גמרא מאוד מעניינת, אני לא זוכר אם הזכרנו את זה שבוע שעבר, אבל אפשר להזכיר את זה בכל מקרה עוד פעם. יש גמרא מאוד מעניינת, בפרק חלק ובסנהדרין, הגמרא מתחילה עם 14 דפים, זה מתחיל בדף צדיק, 14 דפים, כל הזה, ירובעם בן נבט מה שהוא עשה, ואחאב, ואחיתופל, ודואג האדומי, מנשה, איזה עבירות נוראיות שהם עשו, אלה שאין להם, שהגמרא מציין, המשנה אומרת שאין להם חלק לעולם הבא, ומעריכה ומסבירה למה אין להם חלק לעולם הבא. 14 דפים. אחרי 14 דפים, דף קובדה לדמות ב', שלוש שורות לפני הסוף, כתוב, ודורשי רשומות דרשו, כולם באים לעולם הבא. זה פלא, המערך של הגמרא זה פלא. עכשיו, באמת, מה הכוונה? האם זה בא לסתור את כל מה שכתוב קודם? השורה הזאת היא באה לסתור 14 דפים, אז אפשר כתבו את 14 דפים, אם זה לא נכון. אבל קצת דיברנו על זה, שהכוונה, 14 דפים וכל מה שכתוב, ודאי שהם אמת. הדורשי רשומות אמרו, יש זמן, יש שלב בהנהגה של העולם, שהקדוש ברוך הוא יביא כמובן את כולם לעולם הבא, כל נשמות ישראל יזכו לעולם הבא, ואז יתברר שגם ה-14 דפים האלה, שהם אמת, גם הם לטובה. וזה כבר מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, שתהיה אחרי הגאולה. ואז הגמרא דורשת, דורשי רשומות, רש"י כותב, דורשים את הפסוקים. זאת אומרת, דורשי רשומות, אמרנו פעם, מה זה דורשי רשומות, ראיתי זה מובא, זה כמובן, זה הרשימו של החלל הפנוי, זה שורש הבריאה. הם דרשו את הפסוקים לפי סודות של שורש הבריאה, שכולם באים לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ולא ידח ממנו נידח. אז אחד הפסוקים שהגמרא שם מביאה, ואומרת, עלי אדום השליח נעלי, עלי פלשת יתרועי. עלי אדום השליח נעלי, אז הגמרא אומרת, אני אכניס את דואג האדומי, אדום זה מרמז על דואג האדומי, אני אכניס אותו לגן עדן, הקדוש ברוך אומר, אני אכניס אותו לגן עדן, מה זה השליח נעלי? אני נעל אותו שם. יהיה מעצר בית. לדואג אדומי יהיה מעצר בית בגן עדן. הוא לא יוכל לצאת מגן עדן. אבל לפי מה שאנחנו מבינים, אף אחד לא רוצה לצאת מגן עדן. שינעלו אותנו בגן עדן, זה הדרבה. אנחנו רוצים את הבחינה הזאת. אז הגמרא שם אומרת שאמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא. ומה תגיד לדוד, מה תענה לדוד שישאל אותך, הוא כל כך רדף אותי, שנא אותי, נלחם בי, איך זה, מה תענה לדוד? המלאכים אומרים, הגמרא אומרת שהמלאכים אומרים את זה לקדוש ברוך הוא, מה תענה לדוד? אז אומרת הגמרא, עלי פלשת יתרועי, עלי לעשותם רעים. הקדוש ברוך הוא אומר, שיש שלב, אני אעשה את דואג האדומי ואת דוד רעים, רעים וחברים. זה פלא גדול. יש באמת, במהלך הזה של הגמרא, יש פה כמה קושיות מאוד, מאוד עמוקות ומאוד יסודיות. דבר ראשון, אחרי, בפשטות זה הולך על זמן הגאולה. לא כתוב בגמרא מתי הקדוש ברוך הוא מכניס את דואג האדומי לגן עדן ונועל אותו. בפשטות, בזמן הגאולה. זה היה קודם, אבל ודאי בזמן הגאולה. אלפי שנים עברו מפטירתו של דוד המלך. עכשיו, איפה דוד המלך נמצא כל השנים האלה? מי יכול להשיג ומי יכול לדעת? כתוב בפרקי חלות, שרבי ישמעאל כהן גדול ביקש מהמלאך מתת לראות את דוד. אז המלאך מתת אמר לו, כבוד הרב,
לראות את זה, לראות את דוד אתה לא יכול לראות אותו. רק אני בכל אופן אראה לך מה עובר, כשהוא עובר בעולם העליון, שהוא עובר ממקום למקום, יש לו קרה מיוחדת וכן הלאה, אז זה, הוא מלך. אז לפני מלך הולכים ומודיעים שהמלך עובר. אז אני אראה לך רק דבר אחד שעובר לפני הקרקרה של דוד. מה הוא הראה לו? שבע ברקים שהולכים מסוף העולם ועד קצהו, שהולכים לפני הקרקרה של דוד המלך. כך כתוב פרקי היכלות של רבי ישמעאל. אז דוד המלך נמצא בחלקן ציפור, בן עדן עליון. שאלה, אחרי 3,000 שנה שדוד המלך נמצא איפה שהוא נמצא, יפריע לדוד המלך שהקדוש ברוך הוא הכניס את דואג האדומי לגן עדן? מה הוא מצפה? שלא הכניס אותו אף פעם? 3,000 שנה שהוא עבר תיקונים. מה אמור להפריע לדוד המלך בנקודה הזאת? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, אז רואים שיש משהו שמפריע לדוד המלך. רואים שיש פה מציאות שמפריעה לדוד המלך. אז מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא אומר, עליי לעשותם רעים? אם משהו מפריע לו, אז מה, הוא ישכיח לו, ינחם אותו? מה בדיוק הוא, איך הוא ירפא את הנקודה של דוד המלך, של ההקפדה של דוד המלך? אז העניין הזה, רואים נקודות מאוד עמוקות. זה קצת כתוב בספרים הקדושים, זה דברים מאוד לא פשוטים. יש הקפדה שאין בידי האדם להתגבר עליה. וזה, כי אם על דוד המלך אין שום טענה שהוא לא עבד על אהבת ישראל, על המחילה ועל על נקודת ההקפדה, אין שום טענה כנגד דוד המלך. הוא מצידו עשה בשלמות את העבודה הזאת, ועדיין שאדם עושה בשלמות, יש נקודה שגם האדם לא יכול לברר אותה. ואז בעצם המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, אז איך תהיה שלמות לבריאה? איך לעתיד לבוא תהיה שלמות בבריאה בין אלה שהם אויבים? הוא רדף אותו כל ימי חייו להרוג אותו. מה תיקון פה? ואז הקדוש ברוך הוא אמר עליהם, עליי לעשותם רעים, הכוונה, יש, זה רמז גדול, יש מדרגה שהתגלה כזה אור רוחני עליון וגבוה, שאז יתברר לכל אדם שאף אחד מעולם לא עשה לו שום דבר רע. ועד רבה, לא רק שאף אחד עשה לו שום דבר רע, אלא יתברר גם איך כל דבר היה לטובתנו הנצחית, וכל אחד היה בעצם שליח של הקדוש ברוך הוא. וזה לא היה משנה. וגם אם בן אדם בחר ברע והוא נהנה של זה, זה העניין שהוא בחר ברע, זה עניין שלו. אז הקדוש ברוך הוא יתקן אותו. אבל אתה, כל אחד כלפי עצמו, ודאי שזה בדיוק מה שהייתי צריך לעבור. את הדבר הזה, ואם לא כך, אז היה עובר בדרך אחרת, וזה לא זה בכלל לא משנה. ואז אנחנו בעצם נראה שבעצם כל אחד מאיתנו היה שליח של הקדוש ברוך הוא כלפי כולנו, ומגיעים לכזה בחינה של דעת. היום קשה לנו להבין את השלמות הזאת, אבל יש שלמות בבריאה שאנחנו, זה בעצם, זה אפילו לא בזמן שמשיח יבוא, זה יבוא אחר כך, זה לא מיד, זה ייקח, אנחנו גם לא יודעים כמה זמן, אבל זה ייקח זמן עד שנגיע לדבר הזה, אולי אפילו 250 שנה. יכול להיות שזה ייקח 250 שנה, לפי סדר הגאולה שכתוב בספרים הקדושים. אבל איך שלא יהיה, יבוא זמן שאז אנחנו נראה שאין שום הקפדה על שום יהודי שבעולם. ועד רבה, וברגע שאין הקפדה, יתגלה גודל האהבה והאחדות של נשמות ישראל, שתתגלה לעתיד לבוא. אז רבנו אמר, אז אם אתה מקפיד על מישהו, תלווה, תעשה הלוואה, רבנו אמר, תעשה הלוואה מהעולם הזה שאין בו שום הקפדה. ואיך עושים הלוואה? הולכים לפקיד, ממלאים טופס ומבקשים הלוואה מהעולם שבו אין שום הקפדות. ואז אם הוא רואה, הפקיד שואל שאלות, הוא אומר, הפקיד אומר, אני מוכן לתת לך את ההלוואה, אבל רק תזכור שיום אחד אתה בכלל לא תקפיד על היהודי הזה, ולא רק שלא תקפיד, אתה תאהב אותו באהבה שלמה, כי אתה תראה איך הכל לטובה. אתה התאהבת איתו, הוא איתי ואיתך, והכל זה היה בעצם אחדות שלמה בבריאה. אז אדם יזכור, יבוא זמן שאני אוהב אותו באהבה הכי שלמה בעולם, ולא יהיה לי שום טענה כנגדו. אז מה זה הלוואה? אז קצת, אז תגיד, טוב, אז כמה דקות אני לא מקפיד עליו עכשיו. אני מלווה מהמקום ומהזמן שאני לא אקפיד עליו, אז אני עושה הלוואה. יש אנשים שמפחדים לקחת הלוואות, וזה צודק. הלוואה הזאת לא צריך לפחד לקחת אותה, לא חייבים איזה. אם אדם זוכה פעם אחת לא להקפיד כתוצאה מההלוואה הזאת, מוחקים לו את כל ההלוואות, הוא לא חייב שום דבר,
ושמעתי, צריך לבדוק את זה, שמעתי שאפילו מקבלים איזה ריביות על זה. אדם, פועל לווה מקבל על זה ריביות של סייעתא דשמיא. אז על כל פנים, הנקודה הזאת צריך הרבה לבקש מהקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו לא להקפיד אחד על השני. וכמו שהזכרנו שבוע שעבר, נגיד את זה לסיום, שזה מאוד מאוד חריף הדבר הזה, בימים אלה כמעט כל יום יוצא לי להתבונן בדבר הזה. ב-20-30 שנה האחרונות של זמן בית המקדש, לפני החורבן, הגיעו לירושלים אלפים ורבבות של בחורים שכל העניין שלהם היה לעשות מסירות נפש בשביל ירושלים, בשביל בית המקדש, בשביל עם ישראל. הם באו על דעת למות, בכלל לא אכפת להם, לא איפה להם, הם בכלל לא פחדו מה, לא מהמלחמות, לא מהמוות הבחורים, הם באו על דעת זה. ותוך זמן יחסית קצר, הפכו להיות רוצחים שלמעשה הם סיבת החורבן בפשטות, בנגלה, הם סיבת החורבן. בסוף יוסיפון כתוב שהבחורים בירושלים, יהודים, הרגו יהודים אחרים למעלה ממיליון בשנים האחרונות שלפני החורבן. זה אי אפשר לתאר את עד איך הם הגיעו. עכשיו, הרבה שואלים את השאלה הזאת, איך יכול להיות שבחורים שבאו למסור את הנפש בשביל עם ישראל הגיעו למצב שהם רוצחים סקנים, צדיקים, חסידים, ילדים, זה, לא ראו שום דבר, פשוט הפכו להיות רוצחים נוראים. איך זה? שבוע שבוע דיברנו על זה, לקשר את זה לנקודה, אם אדם עובד, צועק, מתפלל, משתדל לעבוד על נקודת ההקפדה, הוא ודאי שלא מגיע למצב הזה. עכשיו, אנחנו לא מדברים שחס ושלום נגיע למצב של רציחה, אבל הנקודה של העבודה של הקפדה מונעת את כל המהלך בכלל להגיע למצב של כעסים שיוצאים החוצה. ושורש הרציחה זה הקפדה. זאת אומרת, ברגע שאדם מקפיד, הוא הולך בנתיב של זה, כבר נתיב של רציחה. אז ממילא, מידה טובה מרובה, אם אדם עובד על הנקודה הזאת, זה תפילות, זה לבקש הרבה, להשתדל, גם אם לפעמים אי אפשר להתגבר, אז לא להוציא את זה החוצה לידי ביטוי של הדבר הזה, אז מה, אני ארפא את הלב ולבקש סייעתא דשמיא? אז הנקודה הזאת זה אחד התיקונים הגדולים. אז זה בעצם הכללות של תשעה באב, זה הביטול הצדיק, זה יסוד הבא, כמו שאמרנו, תשעה זה העניין של היסוד, והנקודה של לדעת להתחבר כל הזמן בפנימיות, אפילו שלא מרגישים, אני לא מבין, אבל השם אוהב אותנו. כל מה שהוא עושה זה בשביל לאהוב אותנו, ולא להקפיד אחד על השני. זה נקודת התיקון של החורבן. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.